חי, מסמנים לנו פה אנשים איפה הנפילה. אנחנו עדיין לא רואים אותה פיזית. הנה אנחנו מוצאים את אזור הנפילה. כן, הנה אנחנו רק נזכיר לצופים שלנו, אנחנו נמצאים במרכז הבימה בתל אביב, בשידור ישיר. הכתב שלנו יאיר אלטמן בסמוך למקום בו ככל הנראה נפל רסיס. יאיר, מה אתה רואה? הנה הנפילה. ליד איפה שאנחנו נמצאים, בכביש די ראשי, אזור מאוד מוכר בתל אביב. נפגעה כאן לפחות מכונית אחת, וגם הבית שלידינו כאן נפגע, כל הזכוכיות שלו התפזרו לרחוב. ממה שראיתי, אין כאן נפגעים בזירה הזו. פונה לכאן איזשהו אדם מבוגר, הוא לא היה נראה פצוע פיזית, ככל הנראה איזשהו נפגע חרדה. כוחות הביטחון וההצלה סורקים כאן, גידרו את הזירה ומרחיקים הרבה מאוד סקרנים שמגיעים לכאן. זה אזור מאוד מרכזי ומוכר בתל אביב, ולכן מגיעים לכאן הרבה מאוד אנשים לצלם. אנחנו במקום היינו כמה קומות מתחת לקרקע, שמענו את הנפילה מאוד מאוד חזק. זה היה נשמע כנפילה, לא כיירות, למרות שהיינו במרחב מוגן. כמה קומות מתחת לקרקע, הקירות רעדו, וזה אולי ככה יכול לתאר את החוויה של מה זה אומר פצצת מצרר במשקל 20 קילו שנוחתת ממש כמה מטרים מאיתנו. למרות שאנחנו נמצאים במרחב מוגן, עדיין מרגישים את ההדף ואת הפיצוץ דרך הקירות. ולמזלנו ככל הנראה אין כאן נפגעים מעבר. אני רואה שכוחות ההצלה נכנסים לתוך הדירות, לתוך הבתים, וממש סורקים דירה על מנת לוודא שאין איזה שהם נפגעים שלא שמו לב לזה. יש כאן כרגע הרבה מאוד כוחות ביטחון, כוחות הצלה, וזורמים לפה הרבה מאוד סקרנים. אנחנו באזור מאוד מרכזי, מאוד מרכזי בתל אביב. אני כן מקבל דיווחים שבנפילה אחרת בתל אביב, לא באזור שלנו, ככל הנראה יש מספר נפגעים, עוד לא ברור המצב שלהם. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב אחרי ארגוני הצלה ונעדכן אתכם בכל המתרחש. כן.